אז קנינו סכין. איפה אנחנו מאחסנים אותה? יש כמה אפשרויות. כמובן, האפשרות הבסיסית ביותר, לשמור אותה בקופסה יבשה ונקייה. אפשרות האחרת היא מגירת הסכינים. מה שבטוח, אנחנו לא רוצים שאנחנו או בני הבית נפגוש כזה להב חד כשאנחנו מכניסים ידיים למגירת הסכינים. ואנחנו כמובן לא רוצים שהלהב החד הזה יפגוש כלים אחרים ובעצם ישחוק את החדות שלו. הפתרון לזה הוא סאיה שעשויה או מעץ או מפלסטיק, שמאפשרת בעצם להגן על להב הסכין, להכניס אותו למין מעטפה כזאת, ואז אין שום בעיה להניח את הסכין במגירת הסכינים, בלי חשש לאצבעות של בני הבית או ללהב של הסכין. כמו שאמרתי, יש מעטפת מפלסטיק, סאיה מפלסטיק, או סאיה מסורתית מעץ, נכנס בצורה כזאת, ופין קטן כאן, שהוא מאבטח הסכין בתוך הסאיה. אפשרות נוספת זה מגנט. יש מגנטים שתולים אותם במטבח, עשויים מעץ, ממוגנטים בצורה מאוד חזקה, והסכין פשוט מתחברת אליהם בצורה כזאת. אפשר לשים כמה סכינים. המגנטים האלה קיימים בכמה גדלים. פה אתם רואים מגנט באורך של 25 סנטימטר, בצבע שחור. פה אתם רואים אותו כבר באורך של 80 סנטימטר. הם קיימים גם בצבעים אחרים, צבע של אגוז חום. ואם אנחנו צריכים לנוע עם הסכינים, אנחנו הולכים לבשל עם חברים למשל, אז אנחנו נשתמש בתיק סכינים שיאבטח את הסכינים שלנו. מה שאתם רואים כאן זה רול של סכינים, שאנחנו ניקח את הסכינים כשהן עטופות ביחד עם מגן. יש בתיק הזה מקום לשישה סכינים. אנחנו נקפל בצורה כזאת, ואנחנו יכולים עכשיו בקלות לשנע את הסכינים שלנו ממקום למקום בצורה בטוחה, בלי שמישהו ייפגע ובלי שהסכינים ייפגעו. אתם מוזמנים לבוא לבקר ולראות את המגוון של פתרונות האחסון לסכינים שיש בחנות שלנו.